מזמור מ"ז למנצח לבני קורח מזמור. כל העמים תקעו כף, הריעו לאלוהים בקול רינה, כי אדוני עליון נורא, מלך גדול על כל הארץ, ידבר עמים תחתנו ולאומים תחת רגלינו, יבחר לנו את נחלתנו, את גאון יעקב אשר אהב סלע. עלה אלוהים בתרועה, אדוני בקול שופר. זמרו אלוהים זמרו, זמרו למלכנו זמרו, כי מלך כל הארץ אלוהים, זמרו משכיל. מלך אלוהים על גויים, אלוהים ישב על כיסא קודשו. נדיבי עמים נאספו, עם אלוהי אברהם, כי לאלוהים מגין ארץ מאוד נעלה.